שבשקט ובמה ששמו משפחה מאוחדת בין נסתר לגלוי, שליחים שנבחרו כגיבורים במעיין, מעין חרוד יצאו לדרך בלי מקום בלי זמן, סמויים מן העין אך גלויים בלב, כאריה שמפתיע בסמטאות אויב, היא רק בתחבולות תעשה מלחמה להושיע את העם שמבקש נחמה. הכוח שבשקט ובמה ששמו משפחה מאוחדת בין נסתר לגלוי, שליחים שנבחרו כגיבורים במעיין, מעין חרוד יצאו לדרך בלי מקום בלי זמן, סמויים מן העין אך גלויים בלב, כאריה שמפתיע בסמטאות אויב, היא רק בתחבולות תעשה מלחמה להושיע את העם שמבקש, סמויים מן העין אך גלויים בלב, כאריה שמפתיע בסמטאות